שמרגישים יותר, אם רוצים שהריח יהיה נוכח, שירגישו אותו יותר, סטף, תוסיף לו. אז אני יוסיף. איתם להוציא פס של שמן אמבטיה לתוך האמבטיה וזה הופך את המים לבלבלים כאלה כמו האמבטיה של קליאופטרה והמאה הטובים אז זה עוד לבד, נו? אבל כל השאלה טוב, ביצים, כן? איזה נעים לי כאן שעות, סיסטמטי, אבל מספר ממש טוב. זה מה שבחרתי? כן. מאוד טעים. אבל לא עליי. זה מוצאים חדשים שקיבלנו לקראת הקריסמס. תנסי, עליי לא. זה הסון? כן. סופש זה זמן פינוק, לא יודע, תביאו את הילדים, לא יודע מה המצב המשפחתי, תפנו היום איזה רבע שעה. בובי, לשמחתנו הרבה, הכניסה שלוש מסכות מופלאות, שאחת לניקוי עמוק שנקראת דיטוקס, אחת של פילינג שנקראת רדיאנס בוטס, ואחת ללחות חורף בנות. שנקראת סקין נוריש, מצילת יומי. זה נהיה כאן לילה שלי, איכשהו. אבל זה לפעמיים בשבוע. עכשיו, כל אחד בתפקידה בפועל. האינסטנט דיטוקס, מן הסתם, זה לניקוי עמוק. זה מנקה לי את כל האור. כל המסכות מיועדות לכל סוגי האור. זאת אומרת, לא משנה אם את יבשה, מיובשת, שומנית. זה מתאים. הפילינג זה בא אחרי, בא במקום, כל אחד בהחלטתה, נותן לי ניקיון וזוהר, כי יש בזה שמיני תפוז וגרגרי אגוז. והסקין נוריש זה לחויות, זה ממש עם עשיר בקולגן ועושה את האור זוהר ואלסטי. מי שפעם פה עשתה מסכת, איך קוראים לזה? מסכת זוהר הזאתי. מסכת חמצן. מישהי עשתה טיפול חמצן, איך האור נראה אחרי זה? היוש. בהרבה פחות. אוקיי? אז זה כאילו לסופה שהמהמם שהולך להיות לנו, כי אתם לגמרי היום בקטע של פינוק. נתחיל מניקיון. באמת? קצת. אז מאיפה הצבע גזר הזה שיש עלייך?